שלום, שמי מרק, אני הבעלים של חברת סופרפילטרים שקיימת כ-20 שנה. אנחנו מתמחים בכל סוגי המערכות לטיהור מים. ניתן לבוא לבקר אתנו בבילו סנטר ולראות את כל המוצרים שקיימים בתחום לטיהור מים בארץ ובעולם. לדוגמה, מוצר ייחודי לחברה שלנו שמכניסים אותו בכניסה לבית. האיחוד של המוצר הזה שהוא שקוף, לכן היתרון של המוצר הזה שאנחנו יודעים בדיוק מתי יש צורך לבצע טיפול. וגם כשאנחנו נמצאים בחול, או אם אנחנו סטודנטים ואנחנו לא רוצים להשקיע במערכת מסובכת, או בשכר דירה לתקופה קצובה, אפשר לשים את זה על כל ברז, סיבוב פשוט, מפה יוצאים מים נקיים, מפה מים רגילים, מחירים מאוד זולים לכל המוצרים הפשוטים והנלווים. שאר המוצרים שישנו בחברתנו, ההבדל בינינו, בין אחרים שאפשר לבוא, להתרשם מכל מוצר, רוב המוצרים גם מופעלים פיזית, כל עובדי החברה הוכשרו לתת שירות בצורה מקצועית. מומלץ להגיע לבילו סנטר שנמצא במרכז הארץ, יש שפע של חנייה, הרבה חנויות, וכמובן תעלו לחנות סופרפילטרים שתוכלו להתרשם מכל המוצרים בתחום המים שקיימים בארץ.